יום רביעי המסע לאילת, אנחנו בחניון ליד הר יהורם, אבל אנחנו לא הולכים צפונה, אנחנו היום הולכים דרומה לכיוון הר יואש, לכיוון מחסום טאבה. בוקר טוב ישראל. אנחנו נמצאים בנחל גישרון, פה יש פה מלכודת נמרים, כמו שראינו שבוע בנחל שחורד, ואנחנו ממשיכים בנחל גישרון. פה ישב צייד מתחבא. יוצאים מנחל גישרון, מעל הגבול עם מצרים. אנחנו יורדים בשביל ישראל, את המצוקי הזה, עם יתדות, אחד אחרי השני. היד שלנו. קטע קניוני נוסף. אנחנו יורדים לסלומות, וזאב מחייך לנו, חבר'ה שכבר ירדו, רואים למטה, יש שני סלומות. מי שרוצה לצוד דגים, עמית, עמית, תסתכל, תסתכל, עמית, תסתכל עליי. יופי, יופי. תגיד גם לגברת שאני לא יודע את שמה. מי? חיוך, חיוך. רוזי כל היום עם חיוך. ברוך השם. מה, זה כאילו שתי אפשרויות? כן, כן. אתה הצד השני, שם. אתה צד, נועם, אתה בצד השני. זה עדיף. זה עדיף, בשבילך זה עדיף. אין לנו מספיק חשים בשביל שזה יהיה רלוונטי. אפילו גם. לא, אמרתי, בטיול הזה ספציפית, אין זוגות. בדרך כלל, רוב הטיולים שלי... יצאנו מנחל גישרון, ירדנו להר יהושפט. גם בווידאו תהיה, גיל, גיל, תסתכל אליי, שים עיניים. רגע, אני מסתיר לכם? לא מסתירה שום דבר, הכל בסדר. הכל בסדר. רגע, לא, לא, לא. שנייה, רגע, אל תצלם עוד רגע. אה? איזה שאלה עבר מהצד. מילקה, הכובע לא יעזור. יש לך איזה פיקליף שאורי. יש לה עבר מהצד. לא, מה שנחמד בו זה בתחילה הזאת שזה עכשיו. עוד עבד, זה קצר. יש שם גם צילוב. יובל, יובל, תסתכל הנה. ממש נחשון בין המילדיו. איפה אני? איפה שם עם הראש? בוא, מה זה סוחב? נו, איך היה הזחילה, מילקה? אני פה. אמרנו לעבור. למעברים השרים. לנחל גישרון עליון. הנה גם עמוס מגיע. נחל גישרון עליון, שלושי ישחי, ואנחנו ממשיכים עוד מעט לרדת במעלה גישרון. יואב, אני כבר מניח את הפיתות, כבר מניח את ה...
ממשיכים במורד הנחל. תדעות אנחנו בנחל גישרון, אנחנו עוד מעט לא הולכים לשום מקום. לא הוא הולך לצלם. מצלם אנחנו במעלה גישרון, תכף נעלה פה במעלה גישרון. גם אם הייתה טייס בחיל האוויר. לא משהו טוב. טייס בא ואומר שהוא ירה לראש הממשלה בן מוות והשרים שלו. אז הוא לא מתחיל לבוא בוריה. עכשיו תראו פה. מה? אוקיי. אני אגיד לך מושא נוצר. כן? זה העורך שלו שקשקש גם אמר שהוא מוכן לראות. צאנו מנחל גישרון, הנה, על גבול עם מצרים שעובר בתמוד נחל גישרון. יוצאים מהנער בחירות במעלה, עוד מראה היפה על הנחל. עכשיו הם מתחילים לטפס, אנחנו עלינו ממעלה גישרון, מנחל גישרון, והם ממשיכים לחדות ולטפס. למה אתם מבינים? חבורת הר הצופים באזור אילת כוללת שלוש תצורות. למטה, תצורת ציירים, גיל סנטון וקמפל, שזה בין 86 ל-70 מיליון שנה אחורה מתקופת הסלון. קויפר. זה קרטון לבן, מזהים? כן. עם דרגשי צור חום, שמכוסה שברי צור. זה מה שאנחנו רואים פה למטה מתחתנו. חלק מכוסה אבנים חומות, זה הצור, וחלק רואים רק את הקרטון הלבן. הלאה. מעליה תצורת רארד. רגע. מגיל מסטריך, 70 עד 65 מיליון שנה, סלע חבר צהבאב משוחב. רואים באמצע? זה שמסתיר את הג'יפים? רגע, רגע, עכשיו מסתיר את הג'יפ הכתום הראשון? חבר צהבאב משוחב. הלאה. באגפי הגבעה, בצורת תקיע מתקופת הפלאוקן, 65 עד 56 מיליון שנה, סלע חרסיתי ירקרק בלתי משוחב. רואים ממול? אפור. איזה קוראים ירקרק? נו, מה אני רוצה? זה נראה אפור, אבל זה תלוי בשמש. מילים של גיאולוגים. תלוי בשמש. בחלק העליון, חבורה נוספת, חבורת עובדה, שבבסיסה תצורת מור מתקופת האוקל, 56 עד 34, שזה אבן גר משוחבת. רואים את השכבות למעלה? כן. בין הירקרק למטה, ירקרק אפור, לגר למעלה, יש נשורת, נפולת. אבל אם שנפלו, אז זה קצת מכסה. זהו. עכשיו, רגע. אם מסתכלים טוב טוב, רואים שמסביב לקערה הזו, רואים את הסלעים שהם עומדים בזווית של 70 מעלות? רואים את זה פה, רואים את זה כאן, רואים את זה בהר ממול? כמו במכתש. כמו במכתשים, בדיוק, אבל זה מסיבה אחרת. מה זה פה? מה זה משמאל? מה? לא שמעתי. זה סלעים של השילד, של המסיב הערבי נובי, שאנחנו... מסיב, מסיף. איפה דני? פה, מסיף, מסיף. אה, זה המסיף. רק אתה יכול לחזור משהו ולגמור את הדייק. רגע, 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 אני אגמור פה. רגע, לא רגע, רק פה עם הלמד, עם הלמד. בקיצור, היה פה גוש גדול, באיזשהו שלב נוצר בו שקע. זה לא הכיוון. אמרתי לך שאין גרבנים? זה לא בדיוק גרבן. גרבן. אין פה קו העתק. אבל הייתה פה איזושהי שקיעה. שכבות, האמצע נפל והשכבות נהיו אלכסוניות, ואז העסק הזה התמלא בכל מיני
תקופות מאוחרות יותר, מאוחרות יותר זה 300-400 מיליוני שנה מאוחרות יותר, ובנו את הגבעה הזו, גבעת כר רחבעם, גבעת רחבעם, זה לא גבעת המורה, אין איזה שם תנ"כי. גבעת המורה זה שם, גבעת המורה זה שם מהתנ"ך. גבעת המורה, לא? אני... תפתח שופטים פרק זין. תפתח שופטים פרק זין ותבדוק. חגי המצור בקורס אמר לנו שזה טעות המורה, צריך לקרוא לזה המורה, כי היא מורה את הדרך. אוקיי, זה הסבר יפה, תפתח את התנ"ך ותקרא מה כתוב. תפתח, אוקיי, בשבת. שופטים זין. זהו, זה הקר. האפקט העיקרי שלו, פרט לראות פה, שוב, כמו שראינו במקומות אחרים, סלעים עתיקים ומעליהם סלעים חדשים, הוא שיש פה דרך איפה שהג'יפים נכנסו שהולכת אל הכביש, מי שרוצה. מי שבבא. למעלה זה גרניטים, כן. חלק מהמסיף. מסיף. המסיף הערבי נובי, המסיף האלאטי. זה מה שיצא. שייסט זה אחד מסוגי הסלע שנוצרים כאשר מגמה שעולה עופה גרנית. עכשיו לא רק גרנית, יכולה לפות גם גיר ולייצר את זה, כל מיני סוגי סלעים, אבל נוצר סלע שכבתי. עכשיו מה שנוצר אצלנו הוא לא בדיוק שייסט, והוא בוודאי לא השייסט האירופי. כל מי שהיה באירופה, באלפים וכאלה, מכיר שם את הצריפים גגות. עם גגות רעפים שחורים, כן. זה ציפחה, אצלנו אין כזה, אבל זה בסדר, גם אצלכם בבית יש שיש במטבח? כן. הוא לא שיש, אף פעם לא היה שיש. היה, פעם היה. גם שיש חברון הוא לא שיש, הוא אבן גיר מוחלקת. גרנית, אז, גרנית, יש לך בסלון גרנית פורצלן? למי יש גרנית פורצלן בסלון? זה לא גרנית, זה לא פורצלן. לא חשוב, אבל השמות טובים לקח. אז זה הר צפחות, אחד. שתיים, יש כאן שלט לזכרו של יוסי כהן. זה לא יוסי כהן שאתם מכירים, זה בן דוד של יוסי כהן שאתם מכירים, שלפני כמה, ארבעה חודשים,
כתוב, מתי שהוא פה בנובמבר 22, היה פה בטיול עם בנות האולפנה, אירוע לבבי, לא הגיע למטה. אה, פה מבית שמש. מבית שמש, נכון, יפה מאוד. רגע, רואים למטה את הכתם החום? שביל ישראל ממשיך פה, הולך שמאלה, רואים את השביל, עוקב פה מימין, יורד. מאחורי הכתם החום יש שם הקטע של ירידה קצת קשה, בגלל זה שם הכתם חום להסתיר. בכל אופן, בחור מכפר ויטקין, גדל, צבא, מדריך, לימודים, כל הדברים הטובים. בשנות ה... הוא היה למשל הראשון שהכניס לארץ רפת אוטומטית. בחור יזם, בגיל 70 ומשהו, לפני כמה שנים, עלה עם אשתו, היו בנופש באילת, עלה עם אשתו לראות צריכה מהר צפחות, ירדו למטה, הוא לא הגיע למטה. שם נפל. אשתו רצה למטה להביא עזרה, הגיע העזרה. אין עזרה. שם נפל שדוד. מה הרמז? מה זה אומר כבר? אל תעשו דברים כאלה. לא בגיל 72. 2, 3. שביל ישראל אמרנו, יורד פה למטה, אתם רואים איפה שהאוטובוס הירוק? כן. האגד, זה קו 15 מטאבה לאילת וחזרה. בינינו לבינו בית ספר שדה, בית הספר המבנה הגדול מסתתר מצד ימין, אבל מה שאנחנו רואים זה האזור של האוהלים, איפה שאפשר לשלם מחיר מופקע תמורת הזכות לנטוע אוהל. אחרי שעשינו את הדבר הזה, עוד שמאלה, עוד שמאלה, יש שני מבנים לבנים. הימני יותר יש מאחוריו יוטה ירוקה, שמאלי ממש בפינה. שביל ישראל יורד, מגיע לה למטה, עובר ליד המבנה הלבן, ממש ליד המבנה הלבן יש אבן גדולה, 40 על 40, צבועה בצבעים של שביל ישראל, לבן כחול כתום, זה האבן הראשונה. משם מתחילים, אי אפשר לא לסיים או להתחיל את שביל ישראל בלי לדרוך על האבן הזו. בסדר? ממשיכים משם, זה המזבלה של הבית ספר שדה, שם שביל ישראל נגמר גם היום. מה אנחנו עושים? לא רואים. אנחנו מתחילים ללכת. ועוד 100 מטר אני מאבד את הדרך ומחפש לאיפה אנחנו יורדים. אבל בגדול מפה אנחנו יורדים לכביש. בסדר? יאללה, הלכנו. רצו לי שעה, זה זה. בואו נלך לצד השני. בואו נלך לצד השני. אז ראית את זה? את השרת הזה? כן, בטח. מה שגדל פה, פתור משפיטה, פתור ממעשרות, פתור מהכל, לא ארץ ישראל. פתור. מה? זה לא קשור. פה פתור. רגע, הולכים דרומה, רואים במפרץ הקרוב אי, גזירת פרעות, אי, אי פרעות, עליו יש מקצר צלבנים. אוקיי, זה לא צלבנו, אבל לא חשוב, בסדר. נקרא אי האלמוגים, מי שרוצה להגיע לשם המפחייה, שעיקר בחשבון שיש זרם חזק מאוד מצפון לדרום. גם אני עשיתי את זה, כיוונו לצד הצפוני, הגענו לצד הדרומי וגם זה בפוך. הלאה, עוד דרומה, עוד דרומה, עוד דרומה, רואים את הקצה של הערים בקצה, בקצה מתחת לענן? זה נואבה, זה לא נואבה, אמרתי, זה ההר, זה החרב, זה 70 קילומטר משהו. מצרים, מפה למטה, בדיוק איפה שמפסיקים לראות את הדרך שהולכת אלינו, מצרים, איפה שמפסיקים לראות ישראל. שמאלה, להסתובב שמאלה, צד שני, חוף אלמור מתחתנו, נמל הנפט, נמל הנפט ששייך לקצה, תוקרים קצה, עברנו על קו צינור הזה פעם, פעמיים, 15, קצה, הנמל המסחרי, המבנה הגבוה הזה, נמל של חיל הים, נמל של חיל הים, ואחרי זה מתחילה העיר, מלונות, תכונות, עניינים, כל זה, ימין על המלונות, שטח קטן, פתוח, והירוק בצד השני, עקבה. עכשיו אם אתם מחפשים את איילה, איילה, הייתה עיר כזאת, לא בתקופתנו, אבל פעם, צלבנים, איילה, או את ציון גבר התנכי, בתל עקבה בצד השני, אין אצלנו.
שום דבר. אקבה, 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 נמל התעופה על שם המלך חוסיין עליו השלום. אקבה, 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 נמל. האם הנמל הזה ירדני או סעודי? ירדני. למה? למה ירדני ולא סעודי? כי הגבול נמצא את הדרום. כי הירדן יש לה בדיוק 2.5 קילומטר חוף, אז היא תשים שם נמל. סעודיה יש לה מאות קילומטרים חוף דרומה, למה שאונייה תיסע את כל ים סוף למעלה כדי להגיע לנמל? תודה רבה. אבל הנה יש שם נמל, לא רחוק מאיתנו. פורט אוף אקבה, עוד כמה מתקנים, ושם הגבול, יש שם כתם אור כרגע, שם הגבול בין ירדן לסעודיה. אחרי... איפה שהאור? לא, יש שם נמל סעודי. לא, שם הגבול, שם הגבול. הנמל הרחוק, פורט אוף אקבה. האונייה אדומה? איפה שכתוב CMA... CMA, CGA. CGA? האור פורט אוף אקבה. האור פורט אוף אקבה, ואחריו יש עיר מעבר למפרץ, חקל. זה העיר הסעודית הצפונית ביותר, הכל בין... אחרונים יורדים מחיל ישראל, כמובן דרך הביטחון, מפול קאבה. הגענו לטאבה, הגענו פה בדרך הביטחון, פה על 100-200 מטר הגבול, ולאור החוף הים. קיצור, מה זה שתהיה? לא תודה שיש לי. קיצור, מה זה? קיצור, מה זה?